Con el capítulo 3 llegamos a la fiesta de Sukkot. Para cada día de la fiesta se recogen los piyutim que se cantan respectivamente antes de Nishmat, durante Hametziach y Shabbat Aniyim. Para Shemini Atzeret, octavo día de la fiesta de Sukkot, se recoge el piyut que se canta antes de sacar los sefarim, así como varias melodías a elegir para Kaddish, Raubanim, Ashkibenu, Adonai Melech y Yigdal. Sukkot, Yom Rishon, para Nishmat. El na'aras bikdusha, el atichra kol berech, gal uma kedosha, mitachat avodat perech. עננים כמחיצה, הקיף אותם בדרך, לעובדו ולדוב כבו, בחר בם מכל עמים, כן תדורו תשבו, בסוכות שבעת ימים, יד סעודות כהלכה, שם נאכל באהבה, לילה ראשונה צריכה, שאר ימים אינם חובה, המחמיר יישא ברכה, מים לא ישתה כי אם בא, שמה גרסה ושכיבה, בלילות ובימים, בין חסין במצוותיך, חזק בעל היכולת, יחר ישמע בבנותיך, סוכת דוד הנופלת, נפשי תמיד לישועתך, מצפה ומייחלת, להיות המהללת, לפניך בלב תמים, נשמת כל חי תברך, שמך אדון העולמים. המסיח. הסדר תושבעת במילין ורחשים, לי קראה בהתה, אושפיזין קדישין, אושפיזין קדישין, ילדים תקיפין, ימין דעלמא, אחי דשייפין, ומרד דגדפין, עלנה מחשין, אושפיזין קדישין, נזמין להון השתה, יעלון יתבון יאכלון, נהמה דאורייתא, בהדבן מטללתא, יתאמרון חידושין, אושפיזין קדישין, ברוע ימינה, רב חסרה רב חנה, אברהם אבונה, מה אריה דרוחצנה,
ובדיק בניסין. שבעת סוכה ולולב לעם סגולה, יחד ירונו יישאו תהילה אל ממצרים, גאה לנו דיברות קודשו, השמיענו ענני כבוד, הקיפנו לארבע רוחות מטה ומעלה, נועם דרכיו לנו הודיע, מזמרת הדרום לנו הופיע, דעת יום ליום אומר יביע, דעת יהווה לילה ללילה. ישבח ישראל בצל סוכתו, יסתופף יעשה תחת עברתו, השם ככתבו וכקריאתו. במספר סוכה מספרו עולם. יום שני נשמת ברכו אל, ברכו אל, נותן תורה זכה, וציוונו לישב בסוכה, ידידיאל על לבבכם שימו, כי וישבו עמודי עולמו, שבעה כורתי ברית בית איש יומו. ותספר תפארת עוזמו, ואימתם אין תבעתך, אם אנוהב הלך היה תמים. אברהם אב המון כל העמים, יצחק עולה וקטורת הסמים. גור בארץ, גור בארץ, דיבר לו צור תמים. אהיה עמך באברכך, וציוונו לישב בסוכה, נשמת כל חי תברך את שמך אדוני. סוכות, יום שני, המסיח. לולב ומינב לעם אמונים, אבו במעוזה שוכן בעונים, אזכיר חסדיאל ונפלאותיו, אשר שם במצרים אותותיו, וגם קידשנו במצוותיו, וציוונו על ארבע מינים, ייקח איש לולב מיד ימינו,
פריעת עדר, בסמולדינו, עשה היער, אז ירננו, מלפני אדון, כל האדונים, דומה הדס, אל העיניים, והערבה לשפתיים, לולב צלעות וסדרה בינתיים, ואתרוך בלב בתוך מספונים. שבעת שירות נאות זכות, שירו למלכנו ביום חג הסוכות, זמן שמחתנו, זמן שמחתנו, ייזכר ידובר כל הדרך אשר הוליכך במדבר, אל קדוש וגבר משגב בעדנו ביום חג הסוכות, זמן שמחתנו, זמן שמחתנו, על לבבכם שימו, נישא אל חי נורא, ראשיהם מעצמו, נדרו ושלמו, עוז ללא ימתנו, ביום חג הסוכות, זמן שמחתנו. יום שמיני, נשמת. אני לצור גאוני, אשורר בגיוני, ביום השמיני, עצרת לאדוני, דודי שוכן שמיימה, נותן לפתיים עורמה, ציווה עדה שלמה, לחוג חג אדוני, נחשב רגל מיוחד, ומזמן לא נכחד, וגורל על פר אחד, מי יקריב לאדוני, סידר את תפילתך, והזכיר במוספך, גשמי מטר ארצך, יפתח לך אדוני. חזק סור אין לו ערך, בננם את דבירך, נשמת כל חי תברך את שמך אדוני. המסיח. ליערות חושף, שירה אספסף, בחג האסיף, בצאת השנה, יא רב חסדים, מבית עבדים, אותי ידידים, עדת ממנם, ענני רומו, בם הקיפמו, היו עלמו, מגן וציבה, בסוכות תשבו, לאדוני אבו,
כבוד כתיבו, נכביר ננה, ולא היכולת והממשלת, סוכה נופלת, איש יקימנה. שבעת. בני שבעוני ואצב אתכם ביום השמיני, עצרת תהיה לכם יום טוב מקרא קודש, חג לבדו נחשב, בייחוד מתחדש, לעניין פיזר כשב, קדוש כהלכה, ואסור במלאכה, יען ציווה ככה, אדוני אלוהיכם.